מסכת עירובין דף צדיח, נתחיל משתי שורות מסוף העמוד הקודם, אייס קופה. הגמרא כעת מסבירה את מה שמדנו במשנה שלנו לגבי אדם שהיה קורא בספר על אייס קופה, והספר התגלגל מהידיים שלו, אז למדנו במשנה גוללו אצלו. מסבירה הגמרא באיזה סוג אייס קופה אנחנו מדברים. האם אייס קופה שהיא נקראת רשות היחיד, אייס קופת כרמלית, כמו שנראה בה כעת. אומרת הגמרא, אייס קופה היחידמי, כלומר באיזה אופה אנחנו מדברים פה, איזה גובה אייס קופה. אילה אם אייס קופה רשות היחיד, הכוונה בעצם לגבי מפתן, שהוא בעצם גבוה 10 ורחב 4, שהוא מוגדר כרשות הרבי היחיד, וכמה רשות הרבים, הכוונה לפניו, מלפני אייס קופה עובר לו רשות הרבים, ולא גזרינן דילמה נפיל ועטילה תוי, הכוונה בזה כך, כאשר נפל ממנו הספר לרשות הרבים, אנחנו לא גוזרים שמא הספר ייפול לגמרי. מה הכוונה שהספר ייפול לגמרי? כי הרי כל עוד שהספר לא ישתחרר לגמרי מהידיים שלו, זה עדיין לא נקרא שזה עבר מרשות לרשות. זה עבר בעצם רק צד אחד. כי כאשר הספר ייפול לגמרי, אז זה כבר נקרא שזה עבר מרשות לרשות. אבל כאשר איגודו בידו, כלומר, עדיין חלק אחד נמצא אצלו ביד, זה עדיין לא עבר לגמרי מרשות לרשות. כלומר, אנחנו לא גוזרים שמא זה ייפול לגמרי אליו. אומרת הגמרא הקדושה, אנחנו עוברים לדף צדי ח' למעלה. מני רבי שמעוני. כלומר, כמו מתחילת המשנה, תחילת המשנה יוצא כמו רבי שמעון. דאמר, כל דבר שהוא משום שבות, אינו עומד בפני כתבי הקודש. ראינו בהמשך המשנה שרבי שמעון סובר שכל דבר שהוא רק איסור בידי רבנן, זה לא עומד משום כתבי הקודש. ולכן פה, כאשר אתה נמצא על האייס קופה שהוא רשות היחיד, ולפניך יש רשות הרבים, וחצי ספר רק התגלגל, רק הצד השני של הספר התגלגל, זה איסור דה רבנן, תנא קמא אומר, מותר להחזיר, זה תחילת המשנה, זה כמו רבי שמעון. אומרת הגמרא, בוא נמשיך הלאה, את המשך המשנה, אימא סייפה, רבי יהודה אומר, אפילו אין מסולק מן הארץ, אלא מלוא אחות. במשנה גרסנו מלוא מחט, מלוא אחות, גוללו אצלו, הכוונה בזה, הוא יכול להחזיר את זה אליו. ורבי שמעון אומר, אפילו בארץ עצמו גוללו אצלו, כמו שראינו רבי שמעון סובר שכל דבר שהוא משום שבות אינו עומד משום בפני כתבי הקודש. אם כך יש פה לשאול שאלה, רישא וסייפא רבי שמעון מציאת רבי יהודה, כלומר בתחילת המשנה שהיה עומד על הסקופה זה רבי שמעון, סוף המשנה שראינו מפורש רבי שמעון זה רבי שמעון, אמצע פתאום מכניסים את רבי יהודה, זה לא מתאים. אם היינו רוצים להגיד שככה, היינו צריכים להגיד קודם כל את הדעת של רבי שמעון, אחר כך להביא את הדעת של רבי יהודה. למה המשנה עושה בצורה כזאת רישא וסייפא רבי שמעון מאמצע רבי יהודה? אמר רב יהודה, אמר רב יהודה, אין רישא וסייפא רבי שמעון מציאת רבי יהודה. כלומר, נכון, המשנה הזו קצת תמוהה, המשנה ככה סוברת, תחילת המשנה כדעת רבי שמעון, סוף המשנה כדעת רבי שמעון, אמצע המשנה כדעת רבי יהודה. זה תירוץ אחד. רבה אמר, רבה אומר, לא. זה קשה לבוא ולהגיד שהמשנה שלנו רישא וסייפא זה רבי שמעון, אמצע זה רבי יהודה. לכן אומר לך רבה בצורה אחרת. אחר, באיסקופה הנדרסת עסקינן, ומשום בזיון כתבי הקודש, שרו רבנן. הכוונה בזה כך. אפשר לבוא להגיד כזה, שהרישא היא שיטת רבי יהודה. כמו שרבי יהודה אומר, ובא להגיד לנו פה, פה זה איסקופה נדרסת. מה הכוונה איסקופה נדרסת? שאנשים עוברים דרך המקום הזה, עוברים מרשות הרבים לתוך האיסקופה ולתוך הבית, ולכן כיוון שאנשים דורכים שם, לכן כדי שבכתבי הקודש לא יתבזו בצורה כזאת, פה חכמים שזה רבי יהודה, התירו לך לבוא ולהכניס אותו לגלול אותו חזרה אצלו. כלומר, בשונה ממה שראינו, בעיה עומד בראש הגג, שם זה לא כזה ביזיון, כיוון שזה לא נדרס, וכזה מקרה, כמו שאמרנו, כל עוד שזה לא הגיע לארץ, מותר להחזיר לך, כאשר זה כבר הגיע לארץ אסור, כי שם אין כזה ביזיון גדול. פה זה איסקופה נדרסת, לכן אפילו שזה איסור לרבנן, התירו חכמים. אומרת אמר הקדושה היית והבאי, הבאי מקשה קושייה על התירוץ של רבא, כמו שנראה כעת. כתוב בברייתא, תוך 4 אמות גוללו אצלו. מה הכוונה בזה? כתוב לגבי איסקופה. אם זה נמצא בתוך 4 אמות, מה הכוונה? כלומר, תוך 4 אמות מהאיסקופה, הוא בעצם מחזיר את זה. כי מה מדובר? פה מדובר איסקופה רשות היחיד, וזה יתגלגל ממנו לרשות הרבים. אז אם ככה, תוך 4 אמות, דיינו שזה עוד לא עבר 4 אמות ברשות הרבים, גוללו אצלו, יכול להחזיר את זה אליו. חוץ ל-4, אם זה נמצא, זה כבר עבר יותר מ-400, זה עבר כבר בעצם 400 רשות הרבים, מהדין, הופכו על הכתב. כלומר, בכזה מקרה הוא יהפוך את הספר על הכתב, כמו שראינו במשנה גם כן. והיא אמרת איסקופה הנדרסת עסקינן. אם תרצה להגיד לי שפה מדובר לגבי איסקופה הנדרסת, מה הכוונה? לגבי מקום שדורסים שם, והטעם שהתירו לך להחזיר את זה, משום ביזיון גדול של כתבי הקודש,
מה לי תוך 400 ומה לי חוץ ל-400? מה זה משנה אם זה יתגלגל בתוך 400, בחוץ ל-400? אם זה מדובר פה באסקופה נדרסת, במקום כזה ביזיון גדול, מה זה משנה? הרי כל עוד שאיגודו של הספר בידו, זה עדיין ניסו מדרבנן, ואתה אמרת שלא גזרו באסקופה נדרסת. מה זה משנה אם זה כבר עבר 400 ברשות הרבים, או עוד לא עבר 400 ברשות הרבים? אם ככה, אביי מסביר אחרת את המשנה שלנו. אלא אמר אביי, אחא באסקופה קרמלית עסקינן. כלומר, אותה אסקופה מדובר שהיא לא גבוהה 10 ורחבה 4, אלא היא גבוהה פחות מן 10. אם זה פחות מ-10, דינה כקרמלית. ומה הדין? ורשות הרבים עוברת לפניה. מלפניה יש רשות הרבים. לכן, תוך 400 דאי נפיל. ומה הייתי אליי הכוונה בזה? שאם זה גם כן איפול, בוא נגיד שגם כן החלק שנמצא אצלו ביד איפול גם כן, וזה עדיין נמצא בתוך 400, עדיין לא עתה ידי חיוב חטאת. למה? כי כל עוד שאדם לא עבר 400 ברשות הרבים, זה עדיין לא איסור תורה, לכן שערו לרבנן. אמרו לך רבנן, אפילו אם זה היה נופל, הרי לא היית עובר איסור תורה, לכן תחזיר את הספר אליך. אבל חוץ ל-400, הכוונה, אם זה כבר עבר 400 ברשות הרבים, מה היה קורה עכשיו עם החלק השני של הספר היה גם כן נופל? דאם, מה הייתי אלה? עתה לידי חיוב חטאת, הכוונה בזה, שאם הספר ייפול לגמרי שם, הוא יכול להגיע לידי חיוב חטאת, לא שערו לרבנן. כלומר, חכמים לא התירו לאדם להחזיר את זה אליו. לכן אביי מסביר אחרת לגמרי את המשנה שלנו, והוא לא סובר שאם זה מקום של ביזיון גדול, יהיה כן מותר לבוא ולהציל את הספר, אלא המשנה שלנו סוברת בהתחלה כמו דעת רבי יהודה, שאפילו במקום של ביזיון כתבי הקודש, עדיין לא עוברים על איסור דה רבנן. שואלת הגמרא שיהיה לה מיד, אי אחי, כלומר, אם תרצה להגיד לי שהטעם שחכמים אסרו להחזיר אותו, למה? מחשש שמא בעצם הוא יחזיר אותו אליו לגמרי, גם כאשר הספר ייפול מחוץ ל-400, אומרת הגמרא, ישאל שאלה, תוך 400 נמי נגזור, גם אם זה נמצא בתוך 400 נגזור, למה? דילמה, דילמה מאייל, ברשות הרבים, ברשות היחיד, הרי יש חשש שמא אותו אדם ירים את הספר אליו, הרי אמנם הוא נמצא עכשיו על הכרמלית, אבל הוא ייכנס גם כן לתוך הבית, ואז מה קורה מפה? מרשות הרבים, ברשות היחיד, איזה איסור זה? איסור תורה, אומרת הגמרא, וכי תימה, אולי תתרס לי, כיוון למפסקת כרמלית, הכוונה, כיוון שיש לנו את האסקופה הכרמלית שמפסיק בין רשות הרבים לבין רשות היחיד, לטלן בה, אז נגיד שבגלל זה מקרה לא חוששים, כי אין פה איסור תורה, אי אפשר לומר דבר כזה, למה? והאמר רבה, המעביר חפץ מתחילת 4 לסוף 4 והעבירו דרך עליו חייב. מה הכוונה בזה? כלומר, אדם העביר חפץ, עקר אותו ממקום אחד ברשות הרבים, העביר אותו דרך עליו, הכוונה דרך ראשו, מעל ראשו, ולמרות שמעל 10 טפחים ברשות הרבים, מה נקרא? כמו מקום פטור. הכוונה, כיוון שזה עדיין לא נח במקום פטור, אלא הולך בצורה כזאת 400, מה הדין? חייב חטאת, מה אנחנו רואים? כל עוד שאדם לא נח במקום שהוא פטור, דהיינו, אם הוא לא היה נח במקום של הכרמלית, אדם עקר מרשות הרבים ועבר דרך כרמלית, לא עצר שם, נכנס לרשות היחיד, עבר חיוב חטאת. אם ככה פה, מה אנחנו רואים? יש לנו עדיין חשש לחיוב חטאת. מתרצת הגמרא, אחרי מה עסקינן, באסקופה ארוכה. דעת אחי ועד אחי, מתקר, מה הכוונה בזה? פה נובר פה אסקופה ארוכה שבאמת היא כרמלית, שתוך כדי שהוא הולך באותה אסקופה, הוא ייזכר, רגע, מה עשיתי? עקרתי מרשות הרבים, ופה עוד רגע רשות היחיד, אז הוא יעצור. ולכן, בכזה מקרה, דווקא באסקופה ארוכה, התרנו לו כאשר זה עדיין לא עבר 400 ברשות הרבים. זה תירוץ ראשון. תירוץ שני, מבית אמה, לעולם באסקופה שאינה ארוכה. כלומר, פה מדובר פה באסקופה שהיא לא ארוכה, והיא ביתמה, ואם תרצה תוכל להגיד שפה לא מדובר באסקופה ארוכה כמו שתירסנו, אלא אסקופה אפילו קצרה, אבל לעולם באסקופה שאינה ארוכה. ולמה לא חוששים שמה הוא יכניס את זה ישירות לבית? מה פתאום? כיוון שסתם כתבי הקודש היונה מהיין בהו, ומה נחלה הוא הכוונה בזה? סתם כתבי הקודש, אדם יש לו חזקה, כל עוד שהוא רואה ספר הוא מיד יפתח את הספר ויראה אותו. ולכן גם פה את אותו כתבי הקודש שהוא יראה אותו והוא יציל אותו, יסתכל עליו עוד איפה בכרמלית, לכן הוא יעצור בכרמלית לפני שהוא ייכנס לתוך רשות היחיד. ואם ככה, יש פה סך הכל חשש של הכירה מרשות הרבים והנחה בכרמלית, לכן כל עוד שזה עוד לא עבר 400 ברשות הרבים, לא גזרתי עליך. אם זה כבר עבר 400 ברשות הרבים, פה כבר כן חוששים. שואלת הגמרא, גם על זה יש לי שואל, ולחוש דילמה מעיין בהו ברשות הרבים והי להו בעדיה. מה הכוונה? אומרת הגמרא, עדיין יש לנו לחשוש שמה אותו אדם שהוא ירים את הספר ברשות הרבים, שם הוא יסתכל עליו, שם הוא יעיין בו, ואז מה יקרה? כשהוא סיים לעיין בו, הוא ירים אותו ויכניס אותו ישירות לתוך רשות היחיד, והי להו בעדיה רשות היחיד. אומרת הגמרא, המני בן עזאי היא דאמר מהלך כעומת דמי. כלומר, בן עזאי סובר שגם אדם שמהלך הוא נקרא כעומת. דהיינו, אדם שהיה עוקר חפץ מרשות הרבים
ועבר דרך קרמלית, מה הדין שלו? כבר פטור. נקרא מהלך כעומד עם מבחינתנו, זה כאילו שהוא עמד שם בקרמלית, ממילא הוא עקר מרשות הרבים, עצר בקרמלית, למרות שהוא לא עצר, אבל מהלך כעומד עמי, ואפילו אם ייכנס לרשות היחיד, אין פה עדיין איסור דאורייתא. אומרת הגמרא שאלה, ודילמה זר יקלה ומזרק, אולי יש מצב שיקח את הספר מרשות הרבים, ויזרוק אותו ישירות לתוך רשות היחיד. אומרת הגמרא, דאמר רבי יוחנן, מודה בן עזאי בן זורק, הרי ראינו שבן עזאי סובר, שגם אם אדם זורק דרך קרמלית, הוא כן יהיה חייב חטאת. לא אומרים כבר שאם זה עבר באוויר זה כאילו נעצר, לא. אם זה עבר באוויר זה לא נעצר, ולכן יש כאן עקירה מרשות הרבים והנחה ברשות היחיד. אמר בר אבא, זאת אומרת, אין מזרקים כתבי הקודש. כלומר, מפה למדנו שאדם לא יזרוק כתבי הקודש, מתוך כך שלא חששו לדבר הזה. עוד אומרת אמרה הקדושה, שנינו במשנה. היה קורה בראש הגג וכו. ושם למדנו שאם הספר יתגלגל לו מהידיים, עד שהספר עדיין לא הגיע לעשרה תפחים, אז הוא גולל אותו אצלו. מי שהגיע כבר לעשרה תפחים, אז הדינו שהוא הופך אותו על הכתב. שואלת אמרה שאלה, ומי שרי? האם כוונה, האם מותר להפוך ספר, להשאיר אותו בצורה הפוכה? והתניא, הרי ראינו ברייתא שאומרת, כותבי ספרים, תפילין ומזוזות, לא יתירו להם להפוך יריעה על פניה. כלומר, אסור לקחת את ספר תורה, להפוך אותו על פניו, זה ביזיון. אלא פורס עליה את הבגד, הכוונה, כאשר אדם עצר באמצע לכתוב את הספר תורה, יפרוס בגד או משהו כזה, אסור להפוך את הספר תורה. אומרת, אמרה תשובה פשוטה, אתם אפשר, אחא לא אפשר. כלומר, אדם שכותב, הוא יכול לחסות את הספר עם איזה בגד או משהו כזה, אבל כאן, כאשר זה נמצא ברשות בין רשות הרבים לרשות היחיד, אי אפשר לעשות משהו אחר, לכן התירו לו להפוך את הספר על פניו. אומרת, והיא לא הפיך, אם הוא לא יהפוך, איקה בזיון כתבי הקודש תפה, לכן התרנו לו להפוך את הספר על פניו. אומרת אמר הקדושה שאלה, למדנו במשנה, שאם הספר הגיע לעשרה תפחים, סמוך לקרקע, למרות שהוא עדיין לא נח על הקרקע, אמרנו שהוא הופך אותו על הכתב, מיד יש לי לשאול שאלה, הופכו על הכתב, והלא נח. הרי הספר עדיין לא נח ברשות הרבים, וכיוון שהספר עדיין לא נח, אין שום איסור להחזיר אותו אליו. כל עוד שהספר נמצא באוויר, זה עדיין לא נקרא בתוך רשות היחיד, לא, רשות הרבים, זה עדיין לא הגיע בעצם לאיסור. אמר רבא, בכותל משופע. מה הכוונה? פה מדובר פה, שהכותל הזה הוא משופע כמו מין מדרון מאוד מאוד חד, ולכן צידו התחתון בעצם של אותו כותל זה רשות הרבים, ולכן הספר מונח על אותו שיפוע, וזה נחשב כאילו זה כבר נכנס לתוך האוויר רשות הרבים. ולכן, אם הספר כבר הגיע לתוך עשרה תפחים, מדובר פה בעצם במקום מאוד משופע, אז לכן, בכזה מקרה זה כבר כאילו נח על רשות הרבים, ולכן אותו אדם אסור לו לחזור את הספר אליו. אומרת הגמרא הקדושה, אמר לאביי, במה יוקים את הנתין בכותל משופע? כלומר, מה אמרת שהמשנה שלנו מדברת בכותל משופע? אם הסיפה, תגיד וכתוב בהמשך המשנה, רבי יהודה אומר, אפילו אינו מסולק מן הארץ, אלא מלוא החוט גוללו אצלו והנחלה. ראינו שרבי יהודה חולק על תנא קמא ואומר, שאפילו אם הספר נמצא אפילו מלוא החוט, כוונה ממש מאוד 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 קצת, סמוך לארץ, כבר יכול להחזיר את זה אצלו. ואם אתה אמרת לי שכבר בתוך עשרה תפחים, בגלל שזה כותל משופע, זה כבר נקרא כאילו שזה נח, הרי כבר זה כן נח, אז מה ראינו? אז איך מותר לבוא ולהחזיר את זה אליו כל עוד שזה לא הגיע מלוא החוט? הרי זה נמצא כבר מקום שהוא סמוך לארץ, וכל מקום שהוא סמוך לארץ זה כבר נקרא רשות הרבים. אומרת, מה החיסור המחסרה והכי כסנה? כלומר, יש פה כאין חיסרון במשנה, וכך כתוב במשנה. מה כתוב? במה דברים אמורים בכותל משופע? והספר הזה נח על השיפוע. אבל אם זה מדובר פה, אנחנו עוברים לדף צדי ח' עמוד ב' בכותל שאינו משופע. הכוונה בעצם כותל שהוא ישר והספר לא נח עליו, אז מה הדין? אם זה למעלה משלושה, גוללו אצלו. למטה משלושה, הופכו על הכתב. מה הכוונה? אם זה עדיין לא הגיע בסמיכות לארץ, זה עדיין לא סמוך שלושה תפחים לארץ, זה עוד לא לבוד, אתה יכול להחזיר את זה אליך. זה הגיע כבר בתוך שלושה לארץ, הופכו על הכתב. ומה שראינו בהמשך המשנה את רבי יהודה, רבי יהודה אומר, אפילו אינו מסולק מן הארץ, אלא כמלוא החוט, מה אומר לך? דבעינן הנחה על גבי משהו. כלומר, לדעת רבי יהודה, צריך שהחפץ יונח על גבי משהו. לכן, כל עוד שזה לא נח, אפילו אם זה נמצא בתוך שלושה תפחים לארץ, זה מבחינתנו עדיין לא הגיע לאוויר של רשות הרבים. אומרת הגמרא הקדושה, אם כך יש לשאול שאלה. מה שראינו במסכת שבת בדף קוף, ואלא דאמר רבא, תוך שלושה לרבנן, צריך הנחה, לימה קטנה היא אמרה לשמעת, והכוונה כך, שם ראינו לגבי חפץ, שנמצא בתוך שלושה תפחים סמוך לקרקע, אומר לנו רבא, שלדעת רבנן,
צריך שהחפץ יניח על גבי משהו. אם זה נמצא באוויר, כלומר אדם שזרק את החפץ וזה עדיין נמצא באוויר, כל עוד שזה לא נח, מבחינת חכמים זה עדיין לא נקרא נח. מה שרבה שם ביהר שצריך שהחפץ ינוח על גבי משהו, האם הוא אמר את זה בשיטת הנעים, כלומר הוא אמר את זה רק בשיטה של רבי יהודה? אומרת הגמרא הקדושה, אלא כולה רבי יהודה היא, כלומר כל משנתנו היא שיטת רבי יהודה. וחיסורה מחסרה ואחי קטנה, כלומר יש פה חיסרון במשנה וכך כתוב. באמת דברים אמורים, שאנחנו אומרים שזה הגיע לתוך שלושה טפחים מהארץ, כבר אסור לך להחדיר את זה אליו, בכותל משופע, כלומר מדובר בכותל שהוא משופע, בזה אנחנו אומרים שהוא צר למטה, ולכן בכזה מקרה כבר שזה הגיע שלושה טפחים סמוך לארץ, כבר אתה לא יכול להחדיר את זה. אבל בכותל שאינו משופע, הכוונה כותל ישר והספר לא נח עליו, אפילו פחות משלושה טפחים גוללו אצלו, הכוונה גם אם זה הגיע כבר סמוך מאוד לארץ, אפילו כמלוא החוט גוללו אצלו, שרבי יהודה אומר אפילו אינו מסולק מן הארץ, אלא מלוא החוט גוללו אצלו. מה הייתה מה? באין הנחה על גבי משהו, כלומר צריך שיהיה מונח על גבי משהו, וכל עוד שזה לא מונח על גבי משהו, מבחינתנו עדיין זה לא נח על הארץ, ולכן מותר לך להחדיר את זה אליך את הספר. אומרת המשנה, זיז שלפני חלון. זיז הכוונה, זה מין מדף, אותו מדף רחב 4 טפחים, גבוה מארץ 10 טפחים, הוא בעצם נחשב כרשות היחיד. הוא נמצא לפני החלון, הכוונה מחוץ לחלון הבית, אז עדינו ככה, נותנים עליו, אפשר להניח עליו חפצים, ונוטלים ממנו בשבת, ומותר לקחת ממנו, ומיד הגמרא תשאל, מה מדובר פה, מה החידוש פה כמו שנראה. שואלת הגמרא מיד, אי זיז דמפיק לאיך, כלומר לאיפה הוא יוצא, מה נמצא מתחת. אילה אימא דמפיק לרשות הרבים, כלומר אם תרצה להגיד לי שזה יוצא, כלפי רשות הרבים, אומרת הגמרא, למה מותר להניח עליו דברים? ליחוש דילמה נפיל, הרי יש לחשוש שמא החפצים יפלו משם לתוך רשות הרבים, ואתל אתויה ואותו בן אדם ילך וירים אותם לרשות הרבים, בצורה כזאת הוא יוכל לעבור לאיסור חטאת. אלא אומרת הגמרא, דמה פיק לרשות היחיד, כלומר אותו זיז בולט והוא נמצא מעל רשות היחיד, למטה זה רשות היחיד, פשיטה, אומרת הגמרא, זה דבר פשוט שמותר לך להניח עליו חפצים ולקחת ממנו חפצים. אמר אביי, אביי משיב ואומר לעולם, דמפיק לרשות הרבים, כלומר אותו זיז אכן יוצא לרשות הרבים. ומה נותנין עליו, כלומר מה החידוש שאפשר לתת על אותו זיז חפצים, איזה דברים? דקטני, כלים הנשברים, כלומר מדברים פה על כלים הנשברים, כוונה כלי זכוכית, כלי חרס, ורק את הכלים האלו מותר להניח על אותו זיז, כי גם אם זה ייפול, הרי זה יישבר. תניה נמי אחי, אכן גם שנינו בברייטה, זיז שלפני החלון היוצא לרשות הרבים, נותנין עליו כערות, וכוסות, קיתוניות, וצלוחיות, וכל הדברים האלו זה דברים שהם עשויים להישבר, ולכן רק את הכלים האלו מותר להניח שם. הוא משתמש בכל הכותל. אומרת הברייתא, עוד דין באותו זיז. כלומר, אפשר להשתמש על הזיז הזה גם אם מונח לאורך כל הכותל. הוא זיז ארוך לאורך כל הכותל, מותר להשתמש עליו. עד מתי? עד 10 תחתונים. מה הכוונה? דווקא אם הזיז מגיע ל10 טפחים מן הארץ. הכוונה שהוא יוצא מהכותל בגובה 10 טפחים, אז בזה אנחנו אומרים. אבל אם הוא לא גבוה 10 טפחים, הדין הוא שאסור להשתמש בו. או דין, אומרת המשנה, הברייתא לגבי הזיז הזה, ואם יש זיז אחד למטה ממנו, מה הכוונה? יש לנו את הזיז הזה שלפנינו, ויש עוד זיז אחד מתחתיו, וכבר אנחנו נראה, הגמרא תסביר לנו מה הבעיה בדבר הזה. משתמש בו, ובעליון הם משתמש אלא כנגד חלונו, הכוונה בזה, הוא יכול להשתמש בזיז התחתון כמו שהוא צריך, ובעליון הכוונה מה שכנגד החלון, מותר לו רק מה שכנגד החלון, לא לאורך כל הכותל. מיד שואלת הגמרא שאלה, מה כוונת הברייתא פה? אי זיז, שאתה אומר לי שמותר להשתמש בו רק כנגד החלון, איך ידע מי? אי דלת ב4, כלומר אם אין בזיז הזה 4, מקום פטורו, ואפילו כנגד חלונו, נמי לא ישתמש. מה הכוונה בזה? אם זה מקום פטור, אפילו כנגד חלון אסור להשתמש. ופה יש לשאול שאלה, הרי אם זה מקום פטור, היה מותר להשתמש בו בלי שום בעיה? אומר לך רשי הקדוש, נכון שאנחנו יודעים שמקום פטור מותר לחטף עליו, זה דווקא לקווה שאדם בא וישתמש בזה בצורה ראית, פעם אחד הוא ישתמש בזה. אבל אם אדם יבוא וישתמש בזה בצורה קבועה, פה כבר לא יתירו לך. למה? כיוון שזה שכיח שזה ייפול, ולכן יש לחשוש שזה מה ייפול לארץ לרשות הרבים. כלומר, פעם אחד שימוש תדיר לחטף על המקום פטור מותר. וזה הגמרא שואלת שאלה. אם זה זיז שהוא פחות מ4, זה מקום פטור, למה אתה מתיר להשתמש בזיז הזה בצורה קבועה? אומרת הגמרא, והיד ב4, ואם זה מדובר שבזיז העליון יש בו כן 4 טפחים, בכולה כותל להשתמש. כלומר, תשתמש בכל הזיז הזה, למה אתה אומר לי קרה כנגד החלון? מתרסת הגמרא, אמר רבי, תחתון דעיד ב4, כלומר בתחתון אכן יש 4 טפחים,
אבל עליון לד בארבע, בעליון אין בו ארבעה טפחים, וחלונו משלימו לארבע. הכוונה, העדן החלון משלים את זה לארבעה טפחים. לכן כן נגד החלון, שזה באמת ארבעה על ארבעה, משתמש. למה דחורי חלון? זה חלק מן החלון. כיוון בעצם גם העדן החלון, וגם זה בעצם הפכו להיות ביחד לארבע, מותר לך. דהי גיסה. יודעי גיסה אסור, כלומר, מה שנמצא מצד הזה של החלון, נמצא מצד הזה של החלון, זה אסור לך, כיוון שאין בו ארבעה על ארבעה. משנה. עומד אדם ברשות היחיד, ומטלטל ברשות הרבים. מה הכוונה? אדם נמצא בעצם בבית שלו, או על גבי הגג, והוא יכול לטלטל חפצים, הכוונה, להוזיז אותם ממקום למקום ברשות הרבים. הכוונה, כמובן, מתוך ארבעה טפחים, כן, ולא חוששים שמה הוא אותו חפץ ויכניס אותו אליו, כיוון שהוא בעצם עושה את זה בתוך רשות הרבים, והוא ברשות היחיד, אין בזה בעיה. אותו דבר הפוך, ברשות הרבים הוא מטלטל ברשות היחיד, והכוונה, אומרת המשנה, הוא בלבד שלא יוציא חוץ ל-400, שלא יהיה מצב כזה שהוא בעצם ייקח חפץ מתחילת 4 ויניח אותו בסוף 4, שזה ודאי וודאי כבר אסור. אומרת המשנה עוד, לא יעמוד אדם ברשות היחיד וישתין ברשות הרבים, או הפוך, או ברשות הרבים וישתין ברשות היחיד. למה? כיוון שאותו אדם מוציא תמי רגליים ממנו, שזה נקרא רשות היחיד, הוא נמצא ברשות היחיד, לרשות הרבים, או הפוך. וכן, לא ירוק, הכוונה, אדם אסור לו לירוק מרשות היחיד לרשות הרבים, או הפוך. רבי יהודה אומר יותר מכך, אף מי שנתלש שרוקו בפיו. מה הכוונה מי שנתלש? דהיינו, שאדם יש לו כבר רוק מוכן להוצאה, לא סתם רוק קצת שיש לו בפה, אלא הרוק שלו כבר הוא ממש מוכן ליציאה, בכזה מקרה לא יעלך 400 עד שירוק. הכוונה, אסור לך ללכת בצורה כזאת 400 עד שתירוק את הרוק. למה? כיוון שהוא לוקח את הרוק אצלו בפה, הרי הוא מטלטל את הרוק הזה 400, ועל ידי כך הוא עובר איסור על שמעביר 400 ברשות הרבים. גמרה. מתני לה רב, חינן הברשל מיה לחייה ברב כמי דרב. כלומר, הוא לימד את חייה ברב לפני רב, הוא לימד אותו את המשנה שלנו, וכך הוא גרס במשנה, לא כמו שכתוב אצלנו. לא יעמוד אדם ברשות היחיד ויטלטל ברשות הרבים. כלומר, בניגוד למשנתנו, שאסור לאדם לעמוד ברשות היחיד ויטלטל ברשות הרבים, הוא הפוך, הוא גרס במשנה כך. אמר לה, אומר לו חייה ברב לרב חיננה, שבקת רבנן ועבדת כרבי מאיר? אתה עוזב את חכמים של משנתנו, שהם אומרים שמותר לאדם לעמוד ברשות הרבים או ברשות היחיד ולטלטל ברשות השנייה, ואתה עושה כמו רבי מאיר? איזה רבי מאיר? רבי מאיר לקמן במשנה בדף קוף א', שם כתוב שרבי מאיר אוסר על אדם שעומד ברשות היחיד ליטול מפתח שם שמונח ברשות הרבים, אז אתה עושה כמו רבי מאיר? אומרת הגמרא הקדושה, אנחנו עוברים לדף צדיתת למעלה, הוא סבר, הכוונה רב חיננה סבר, מדה סייפה רבי מאיר, רישא נמי רבי מאיר. כלומר, הוא סבר שמילה שהסייפה המשנה בדף צדיתת זה רבי מאיר, לכן גם הרישא זה משנה אצלנו, זה גם רבי מאיר, לכן הוא גרס במשנה שלנו בצורה כזאת, במקום שמותר לאדם לעמוד, הוא גרס לא יעמוד. אומרת הגמרא ולא היא, זה לא נכון. סייפה רבי מאיר ורישא רבנן, כלומר רישא רבנן שחולקים על רבי מאיר וסוברים שאין חוששים שמא האדם יכניס את החפץ אליו, ומותר לך לעמוד ברשות הרבים ולטלטל חפץ ברשות היחיד, או הפוך. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.